אנחנו כאן מול מביטים אל העתיד, או לפעמים מביטים אל העבר וגם לעתיד. מתי יגיע הגשם? מקווה שלא ישתוק אותנו לפני כן. נגמור את הביקור, אני מרגיש תקופות קטנות, אבל זה נגמר. הכפר הליצור, פה למטה, זה הכפר שבקצה שלו שם אנחנו היינו קודם באזור שמוסתר, היינו במסעדה. ואנחנו נסענו קצת מהכביש הזה. אנחנו נחזור בכביש הזה כולו. אנחנו נוסעים ברכבת כיוון אחד. עכשיו אני אומר לכם באחריות, זה הרכבל הכי ארוך שנסעתם בו אי פעם. הכי ארוך. איך אני יודע, זה הרכבל הכי ארוך בעולם. ככה טוענים, אני לא מדדתי בו. הכל פה הכי בעולם, שמת לי. אה, יש לכם פרש שם, זה גינס, הנה. הוא נבדל ידי חברה שוויצרית, אם זה מנחם אתכם ומגדיל את הסיכוי שאתם... שתשרדו. שתשרדו, למרות שהשוויצרים כבר לא מה שהיו פעם. תחזוקה, מי יעשה את התחזוקה? מה? אני חושב שזה נבנה, זה לא עובד בימי שני, כל יום שני עושים פה תחזוקה. או שסתם סוגרים ואומרים שעושים תחזוקה. בקיצור, אנחנו לא נוסעים להר הזה שאנחנו רואים פה ממול המיוער הזה. אנחנו נוסעים יותר רחוק? אנחנו נוסעים עוד הלאה, אתם לא רואים את היעד הסופי. היעד הסופי יתגלה לכם בהפתעה בהמשך הדרך. לא נגיד עליו כלום, אני מקווה שבמלוא הדרות, תלוי אם זה יום טוב שלו, כמה לימים. ערד, ערד, ערד. אז אנחנו נגלה מה זה שם, ואז נספר מה זה שם, למה להקדים את המאוחר. למיטב הבנתי אנחנו עולים על שני קרונות. שתי קרוניות, כן, זה מה שתיסיתי להגיד, ואז אמרתי קרונות. שתיים של הפקטור. כמה זמן הנסיעה? 12 דקות נדמה לי. כיף, כיף, כיף. משהו כזה. 5 קילומטר ב-12 דקות? כן, זה מהר, זה מהר. הנה, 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 הנה. יוצא, הוא יוצא. זה זז לאט, זה בהמשך, זה מהר יותר, זה יורד. הוא נופל, הוא נופל, מתרסק, זה כאילו. אנחנו נחכה לראות אם הם חוזרים בשלום. בקיצור, אנחנו צפויה לנו הרפתקה נחמדה. כן. ואנחנו נחזור חזרה הנה בנסיעה. אנחנו נוסעים כיוון אחד ככה וכיוון אחד ככה, שיהיה מעניין. למה הנה? המיניבוסים נוסעים בכביש המסורתי, שכשאני ביקרתי פה בפעם הראשונה נוסעתי ככה וגם יותר מפעם אחת. יאללה, ביי, ביי. כן, כן, הוא נוסע די מהר. עשו את זה גם בשביל המראה היפה וגם כדי לחסוך את ההתפתלות הארוכה בשני כיוונים. אפשר לעשות את זה בשני כיוונים? מה? אפשר לעשות את זה רק בו, וזה לוקח... נוף בראשית, נוף בראשית. רגע, למה לא עושים את זה?